שלום לכולם, זה מייק אמתי עם וידאו ממש ממש מגניב איך בעצם מכינים כוס תלת ממד עם ידית, אפשר לעשות מזה מילשייק, אפשר לעשות את זה כוס בירה, אפשר לעשות את זה ספל מגניב עם איזה עיצובים נחמדים, בקיצר כל מיני דברים נחמדים. וגם אני הולכת להכין מדריך על קוקה קולה תלת ממד, זה יצא לי טיפה ארוך כרגיל, אבל תמיד אני עושה אחד לדוגמה, והשני שאני אראה לכם איך עושים יצא הרבה יותר טוב. זה ממש משהו מהיר שעשיתי לדוגמה, אנחנו נעשה את זה הרבה יותר רבה, הרבה יותר מגניב, אז זה בדרך. אז אנחנו נעשה עכשיו כוס. אפשר לעשות, איפה הכוס שלי? רגע, יש לי איזה כוס אחת דוגמה, אבל אני אעשה את זה יותר טוב. תאמת, זה נראה כמו איזה כוס חלב או משהו, אתם רואים משהו כזה, אבל בעצם אפשר לעשות את זה כמה דרכים, איך אנחנו מחברים את הידית. אפשר לעשות גם ידית יותר רבה, אפשר לעשות יותר ארוכה, יותר זה, אפשר לעשות יותר קטן, אפשר בפנים אחר כך לשים איזה משהו כזה להגדיל את הכוס, ולשים פה עוגיות, דברים חמודים לבובות או מה שבא. אז בואו נעשה איך כוס. תבחרו את הצבעים שאתם רוצים, אני נראה לי הולכת לעשות כוס שוקו, כוס שוקו נראה לי זה יצא טוב, שזה כאילו, אז מה שאפשר לעשות זה כמה אופציות, אפשר לעשות לבן עם חום, אפשר לעשות לבן עם מילשק ורוד, או כוס רגילה לבנה ספל, לא דווקא עם כאילו שתייה בפנים. אני אקח שקוף וחום, אוקיי? כזה לעשות כאילו מילשק, אפשר לקחת אולי, לא, נעשה חום רגיל, וכן, זהו, נתחיל ככה בשתי הצבעים. רגע, נורא כאה, רגע, שנייה, אני מיד שווה. וואי, מה עשיתם פה? איזה בלגן הם עושים? או מה את מצא, ואם את הולכת לקנות לך נגיד פשפשים וכל מיני. טוב, אוקיי, עכשיו פה הכוס הזאת, אם אני סופרת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, זה 12 שלבים, שאם אתם רוצים יותר קטן אני חושבת שזה בסדר מבחינת הגודל, והידית טיפה גבוהה, אז אפשר טיפה להנמיך, זה אומר ש 1, 2, 3, 4, אחרי 4 שורות להתחיל לשים את הידית, עדיף. אז אני לוקחת גומיה שקופה. משהו חשוב, שימו לב ללום, בדרך כלל עושים ככה שזה אפשרי, ששני החלקים האלה הם אותו דבר, אני משנה אחד מהם, כי יש לנו תפירה כמו של עתיק וכמו של כל מיני דברים. אוקיי, ועכשיו אני בדיוק מעלה וידאו על הפרויקט הבובה הגדולה 3, כולם רצו, אוקיי? ואני יכולה להגיד שיש לנו אירועים, ימי הולדת, סדנאות פרטיות בבית מ5 ילדים ומעלה, שאני מגיעה, יש לנו סדנאות בחנות לוק, יהיה לנו סדנאות בחיפה ויש בראשון. מי שרוצה פרטים, יש את זה בכל כך הרבה וידאוים, איפה הדף שלי כרגע? לא. בהמון וידאוים, גם בבובה הגדולה הראיתי, אז תסתכלו וצרו קשר אם אתם צריכים. אוקיי, אז אנחנו עושים שצד אחד לפה וצד אחד לפה, כי בסוף יש לנו לתפור. אני לוקחת במקרה שלי שקוף או איזה צבע שבחרתם את הכוס שלכם. אוהל, כמה עשינו את זה? רגע, בוא נראה רגע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. על איזה גודל עשיתי את זה? אני כבר לא זוכרת. נעשה על זה. על 4. אוקיי. על 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי. זה הגודל. אני לא זוכרת כל כך את הגודל שעשיתי. מאיזושהי סיבה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, עשר.
כן, עשיתי את זה ככה. אוקיי. לוקחת את זה, את הגומיה, זה שקוף וזה קצת מבלבל, ועושה כאן X. לוקחת את זה, עושה X. פשוט אנחנו רוצים לעשות לזה רצפה. אני קוראת לי. לוקחת את זה, עושה X. לוקחת את זה, עושה X. את זה X. ואת זה X. זהו. מעולה. עכשיו, אחרי שעשינו את החלק הרצפה, אפשר לחזק את הרצפה, לעשות עכשיו מפה לפה ומפה ומלא ולא, לא צריך, אנחנו נוותר על זה. עכשיו, בשביל הסיבוב, אוקיי? אנחנו עושים גם X'ים, לוקחת גומיה ו-X. נעשה בחלק העליון שנוכל אחר כך לתפור, יהיה לנו הרבה יותר קל. גומיה ו-X. כמו שאתם יודעים, ככה לשוחח איתכם בינתיים שאנחנו עושים את זה. אני מאוד אוהבת האח הגדול, לטוב ולרע. יש עונות שלא ראיתי, באמת היו דביליות. אבל זו עונה שאני כן מתחברת וכן מעניין, לפי דעתי בכל אופן. וגם בזמן שיש מלחמה וזה, זה טוב קצת לראות משהו קצת שונה. לא כל היום מלחמה, מלחמה. ואני מאוד אוהבת את נופר, גם אהבתי אותה בעבר. ואני חושבת שדנית היא ילדה מעצבנת, מפונקת, מפולטיבית. אני מבינה שכואב לה ומפריע לה וזה לגיטימי, אבל היא כבר משחקת על זה ועושה את עצמה מסכנה, שכולם יאהבו אותה ואיזה קורבן. אבל אני רואה 26, כמעט 24 שעות, מתי שאני יכולה, והיא רעה, יש בה משהו מאוד רע, מאוד, היא צריכה פסיכולוג דחוף, משהו אתה לא תקין בראש, בעיניי יכול אופן. ונופר ואליאב, אליאב יש לו בעיות, כן? אבל נופר מדהימה בעיניי. זה רק מה שרציתי להגיד. בקיצר, anyway, והם עורכים את זה כאילו היא מה זה מסכנה, אבל היא לא. היא די רעה, היא עושה דברים מאוד מגילים בין השורות, פשוט לא רואים את זה. לא מראים את זה יותר נכון. anyway, אני לוקחת לפה את השקוף, ומעלה. הראשון, שני אלה בשקופים, ואלה יהיה גומיה אחת עכשיו, אז לא להיבהל. בשאר יהיו שתי גומיות ומעלה. שתי גומיות. מי שיודע לעשות את התלת מימד הזה, זה ממש פשוט. שתי גומיה אחת כאן בצדדים. אני מסובבת. גומיה אחת בהתחלה יהיה. רק השלב הזה. פה שתי גומיות. שתי גומיות וגומיה אחת. עשינו שלב ראשון. עכשיו, מהחלק הזה, אני אספור 4, אוקיי? אז תזכרו כמה שלבים אתם עושים. עכשיו שמים רגיל. רגע. זה, עכשיו מתי נתחיל את החום? טוב, נעשה סיבוב אחד שקוף. למי שאין שקוף יכול לעשות לבן. נעשה סיבוב אחד שקוף ואחר כך חום. אז 1. 2. שכחתי שאנחנו עושים חום בפנים. כמעט. אוקיי? ומעלים. עכשיו הכל רגיל, 2-2. מעלים, מותחים, מעלים, מותחים, מעלים, מותחים, מעלים. יש לי המון פרויקטים גדולים ומורכבים שאני הולכת לעשות, אבל זה הולך להיות באתר המיוחד שאני בונה, אז אני בכוונה לא מראה דברים גדולים ומגניבים. יש גם הרבה דברים שאני רוצה להראות שהם על שני לומים, וזה מאוד קשה לי שאני יודעת שלרובם אין. אם אתם יכולים, רק מי שיכול, מי שיכול, מי יכול, מי יכול. ורוצה להתחיל לעשות דברים קצת יותר מורכבים, ואני הולכת ללמד בעתיד יותר מורכבים, אז שינסה להשיג שני לומים. שינסה, מי שיכול. קחת את זה, ועלה. אוקיי, עכשיו עשינו שלב אחד. אנחנו צריכים עוד 3, ואז נשים את הידית, כי זה מאוד מבלבל. עכשיו אני עוברת לחום.
באחת הסדנאות שהייתה יום שישי, היינו ביחד והייתה לנו אזעקה, הלכנו לשם ממד, ממש שני שניות משם, מרחב מוגן, היו מלא אנשים, ולקחנו את זה כחוויה, אז לא צריך להילחץ בגלל המצב, אני חושבת, מי שהגיע כל הכבוד לו, ובאמת אחלה. לא קרה שום דבר. אנחנו גם יחסית מאוד רחוקים מאזור המרכאות מסוכן. זה מעלים פה. אז היה מין חוויה כזאת ביחד עם כל החבר'ה של הסדנה. לפעמים הדברים האלה יכולים לראות, להיות חווייתיים. חוויה זה לא דווקא רע ולא דווקא טוב, זה חוויה. אוקיי. אני זוכרת את התקופה שאני הייתי צעירה, בערך בגיל 15, נראה לי שהייתי בת 15, כבר לא זוכרת, הייתה המלחמה הראשונה עם הטילים והבלגן והמסכות, תקופה מאוד ארוכה, הסתובבנו עם זה. אני עד היום זוכרת את זה כחוויה דווקא מגניבה עם כל המצב שזה היה, מלחיץ והכל. כל המשפחה הגיעה אלינו, ופה ושם, וכל התקופה הזאת. היא תקופה דווקא טובה, זיכרון טוב יש לי. שתי גומיות, מעלים, מעלים ומעלים. אוי, לא ספרתי כמה עשינו. עשינו אחת, שתיים, שלוש, וזה הרביעי. נראה לי עכשיו אפשר לשים את הידית. אני כבר לא זוכרת, אוי אוי אוי. טוב, ידית, בוא נכין את הידית. במקרה שלי הידית צריכה להיות שקופה, כי זה כאילו הכוס היא שקופה. אז אני לוקחת שתי גומיות, זה בעצם כמו שעושים יד, אין יותר מדי. אני לוקחת לחלק הזה, שהוא כאן עגול, ככה לכיוון ההוא. שמה שתי גומיות. יש עוד מלא רעיונות לעשות את הידית, אפשר לעשות ידית יותר מורכבת, ידית עם צבע, כל מיני. את האורך של הידית, בואו נספור רגע, 1, 2, 3. בערך 7, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מעולה. וסורגים רגיל. אך, יש לי כולי עקיצות ברגליים, חבל על הזמן. רגיל, מזיזים, מעלים, כמו שעושים ידיים וכל מיני רצועות. שמים פוקט בן של 3, שכחתי להגיד. פשוט תמיד חושבת שכולם כבר יודעים את השלב הזה. לוקחת שתי גומיות, מעלה. גומיות, מעלה. גומיות, מעלה. מעלה. מעולה. רגיל, כמו שעושים יד. לוקחת את זה, מוציאה. מקווה שזה לא ארוך. תמיד לפעמים יש גומיות כאלה שעולות אחת על השנייה, אז קצת נסדר אותן. ונשים... עכשיו... אפשר לעשות ידית בצורה כזאת, לשים פה גומיה ולחבר ואז זה עווה כזה, אוקיי? וזה ידית לכל דבר. אבל אם אנחנו רוצים שיהיה ממש רווח, אז אנחנו עושים, לוקחים פה גומיה חומה, הצבע של המילשק שלי או מה שלא עשיתם,
אוקיי? ואני שמה פה. אולי אני אשים פה בעצם. רגע, תנו לי לחשוב. כן, פה, אם כבר. נכון, נכון, נכון. סליחה, יותר הגיוני לוקחת את זה ושמה פה. פשוט נראה לי יותר הגיוני. והגומיה הזאת ששמנו החומה זה גומיה רגילה, זה חלק מהסיבוב. אז אני על זה ממשיכה, אוקיי? ממשיכה רגיל. ועכשיו נספור איזה 2 נראה לי, ונשים את החלק השני. 2 או 3 נשים את החלק השני. יש פרויקט אחד שאני לא יודעת אם האתר שלנו יהיה עדיין או לא. אם הוא יהיה, הפרויקט הזה יהיה באתר. אם הוא עדיין לא יהיה, יש לי משהו שאני רוצה שנעשה ממש יפה ביחד. עד כמה שאני חושבת, אנחנו נצטרך לקנות רוחסן, ממש מאיפה שקונים דברים בדים וכל מיני, רוחסן. ואני חושבת לצערי שנצטרך 2 לומים לפרויקט הזה. וזה הולך משהו מגניב, ממש ממש מגניב. הרבה הרבה עבודה, הרבה שלבים, אבל רוב הזמן זה אותו דבר. וואו, חניבה. זה סקאי. כרגיל. סקאי, די. סקאי, די! מה, זה לא יפסיק עכשיו. פשוט לא רוצה לעצור את הוידאו, זה לפעמים חותך לי את זה. עכשיו עשינו 1, זה 2, 3, 1, 2. גם אם טעינו 1, זה לא כזה נורא. אוקיי. עכשיו, עוד 1. או עכשיו נשים. לא, עוד 1 ואחר כך נשים. עוד 1. כן. חייבת לרוץ כבר לסידורים אחרי זה. יופי. עכשיו אנחנו לוקחים את גומיה, שמים בקט בן, שזה 3 שלבים, בקט בן, לוקחים את זה מעבירים, אוקיי? ושמים פה. סבבה? שמים פה. וממשיכים, נעשה 1, נסגור את זה, עוד תחום 1, ואז שקוף. זהו, ואני לא רוצה שזה גבוה מדי, זה יראה לנו מצחיק. אז זה 1, אולי כבר אחריו שקוף, אני עומד לבדוק. בואו נראה. עכשיו אם אני עושה את השיטה של הרוח רפאים על הכוס, היא יוצאת הרבה יותר צפופה, הרבה יותר יפה. דרך אגב, אז אפשר לעשות גם את השיטה של הרוח רפאים אותו דבר, רק זה יותר צפוף.
פשוט קצת יותר עבודה, זה הכל. יופי, עכשיו תנו לי לחשוב. אני חושבת, לא, אני לא אעשה עוד סיבוב חום, אני אעשה עכשיו רק שקוף ונתחיל לסיים את הכוס שלנו. עכשיו אני רציתי לעשות לזה לימון או איזה משהו מגניב, שאלה מה זה יצא, אם זה שוקו, בירה או מה שזה לא יהיה. אני רוצה להוסיף לזה חלקים, נראה אם נספיק, אני לא רוצה שהווידאו יהיה ארוך מדי. יכול להיות את הלימון נעשה בנפרד, כי אני צריכה להמציא אותו, איך נעשה לימון שממש יושב על זה, שזה יכול להיות מגניב. יופי. עוד סיבוב שקוף ונראה לי זהו. כן, נראה לי זה מספיק. סיבוב אחרון. זה חמוד גם למחזיק מפתחות לעשות כוס. יפה מאוד. עכשיו זהו, נראה לי, אני מקווה, אולי אפשר לעשות עוד שלב. טוב, בואו נעשה עוד שלב וזהו. ליתר ביטחון, אני מקווה שזה לא יהיה טעות. נראה לי עוד שלב אחרון, כן. אוקיי, שלב אחרון, ואז נתפור. עכשיו, הקטע של התפירה מאוד חשוב, יש להרבה ילדים, או מי שלא עושה את זה, לפעמים מתבלבל והכל נפרם לו, אז צריך לשים לב. עכשיו, בגלל שזה שקוף, זה קצת קשה להראות, ובגלל זה עשינו את זה ככה, צד אחד כאן וצד אחד כאן, זה מאוד חשוב לתפירה. עכשיו, אנחנו ניקח את האחרון ביותר. עכשיו יש כמה דרכים. יש עכשיו לתפור את זה שזה יהווה, כמו פה. ואם אנחנו רוצים שזה קצת יתגלגל לנו, אנחנו נעשה את זה. יש לנו שתי גומיות. שתי גומיות. את האחרונה, ושימו לב שהיא האחרונה באמת, אני מעלה שישאר לי גומיה אחת. מעלה. אם בטעות הוצאתם ואתם רואים דבר כזה, תדעו שלקחתם את הגומיה הלא נכונה. אוקיי? אז בזהירות. מתחת מעלה, מתחת, קשה לי לראות, זה שקוף, מתחת מעלה, מתחת מעלה. תלמדו לעשות את התפירה הזאת, זה לכל התיקים ולכל מיני דברים. יש הרבה הרבה דברים שאפשר לעשות בטכניקה הזאת. אוקיי? עכשיו אני מסתכלת לצד הזה. אתם רואים, הראש שלי פה. בצד הזה, ויש לי כאן פתוח. אם זה יוצא לכם הפוך, אז תעשו הפוך. איפה שסגור, אוי, נראה, מה עשיתי? רגע, רגע, יכול להיות שעשיתי טעות. אופסי דופסי. רגע, יכול להיות שכן הייתי צריכה את השניים. נראה לי שעשיתי איזה טעות קלה. רגע, עצרו. אולי אני צריכה להחזיר את זה? אופסי, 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 אופסי. אוקיי, אל תזוזו, אל תעשו כלום. יכול להיות שהייתי כן צריכה להשאיר את השניים, שניים, שניים. רגע, אני בודקת. אתם לוקחים את זה, כן, חסר לי גומיה. וואי, וואי, וואי. אני לא מאמינה. טוב, אני אצטרך להחזיר את זה איכשהו.
אוקיי, טעות שלי, טעות שלי. אני התבלבלתי עם משהו אחר. להחזיר. למה עשיתי את זה? אוי, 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 אוי. אוקיי, צריך להחזיר. הייתי בטוחה שצריך לשים. משהו התבלבל לי. לא נורא, זה לא בעיה להחזיר את האחרון. להחזיר אותם. לא יודעת למה, משהו מוזר קורה לי פה. רגע, שנייה. אני צריכה להיזכר איך עושים את זה. אבל... לא, אני זוכרת. אבל... אז הוא, אני סתם ממלמלת עכשיו. אוקיי, איזה מזל, החזרתי. לא נורא, פשוט את האחרון ביותר אני מחזירה, אני מקווה שלא עשיתם את הטעות כמוני. בגלל זה תמיד אני אומרת, קודם תצפו ואחר כך תעשו. אוקיי, סליחה, אני לא יודעת למה היה פה טעות. ונכון, בדרך כלל כן נשאר אחד. אולי רק בזה אני משאירה? יכול להיות שאת כולם אני צריכה להוריד ואת זה לא. לא נורא, אני אעשה בשיטה שלי, יכול להיות שהשיטה שמראים באינטרנט היא שונה. אני נכנסת לאיפה שסגור, שאני נגד, אוקיי? לא פה, פה. מכניסה את המסרגה ולוקחת את הגומיה שלמטה. אם יש פה עליון ותחתון. מכניסה, לוקחת את הגומיה שלמטה ומוציאה. ושמה פה. אני יודעת מה, בסדר. עכשיו נזכרתי. אני עשיתי שאני לוקחת את שני הגומיות ומעלה. אבל בעצם אני מזיזה את שתי הגומיות העליונות ולוקחת רק אחד. וזה היה הבלבול שלי. Never mind. אוקיי. אז זה שיטה לקחת את שתי הגומיות ולעלות ואז זה יותר ישר. כמו זה. ואם רוצים שזה טיפה יתגלגל, אז אנחנו לוקחים את שתי הגומיות העליונות. מזיזים ולוקחים רק את הגומיה התחתונה. זה הבלבול שלי שהיה. אוקיי? רק את הגומיה האחרונה, סליחה על הבלגן. אני יודעת שאני מדברת הרבה. זה מעלה. זהו, לא... רגע, לוקחת את זה. את האחרון לוקחת. מעבירה לפה. ועכשיו מסובבת, אתם מבינים? ועכשיו אני יכולה להמשיך לעבוד. אז יש טכניקה של שתי גומיות, שזה ישר, רוצים טיפה גלגול, אז גומיה אחת. אני עשיתי עם טיפה גלגול, לפי דעתי זה מגניב. ככה. קצת קשה כי השקוף קשה לראות, מקווה שאתם מבינים. הגענו לפה, ועושים קשר. שתי גומיות, יודעים. קשר רגיל, ונוציא, נקווה לטוב. זה שלב מאוד מפחיד, במיוחד אם עושים משהו עצום, ואנחנו לא רוצים לטעות. ייי, זה נראה צ'יקמוקי, ואנחנו מותחים אותו עכשיו. כל הגומיות יצטרכו להסתדר. במיוחד פה, בחלק הזה. מקווה שלא עשיתי טעות, אם כן, ממש פשלות. ייי! זה קצת ימתח לאט לאט, מה זה? צריך להימתח לאט לאט. עכשיו חופשי, יכלנו לעשות את זה יותר גדול. אוקיי. זה הכוס. רגע, זה הידית, קצת גדולה יצא. יפ. אתם רואים את ההבדלים בסגירה? אם אתם רוצים סגירה לא פתוחה, אז תעבירו את שתי הגומיות, כמו שהסברתי. אוקיי? זה נכניס לפה. עכשיו, זה קצת לא נראה לנו כזה כוס, נכון?
מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים בפנים איזשהו צמח, דמה לי היה, איזשהו סוג של צמר גפן. אין לי צמר גפן, אני צריכה לקנות בשביל כל זה. סתם, אני אקח פה איזה משהו. אנחנו נכניס לבפנים משהו צמר גפן. אפשר אפילו אולי לא פלסטלינה, משהו שמתקשה לעשות. אתם רואים, אפילו איזה משהו קטן הכנסתי לבפנים שייתן את התחושה של הכוס. ככה ש... רגע, נראה לכם. לקחתי את זה. משהו בתחתית שייתן כזה תחושה של כוס. נשים את זה, רק שנייה. אני דחוף צריכה צמר גפן. לדחוף בפנים. אתם רואים, ברגע שאני שמה דברים והופכת את זה לשמנמן, זה נותן את הצורה הנכונה. יפ. אז זה הכוסות. אפשר לעשות כל מיני צורות של כוסות, כל מיני משקעות. ויה. החלק של הלימון, או עם הוגיה אפשר לעשות. הלימון, אני צריכה טיפה לעבוד על זה, וברגע שאני אעבוד על זה אני אראה איך עושים ומוסיפים את הלימון. או מה שזה לא יהיה, איזה פרי שכאילו נתקע בצד. רגע, אני אשים עוד משהו בפנים. רק שנייה. אני אעשה שאין לי צמר גפן. אפשר טישו את האמת שחושבים על זה. קצת עקום. זהו. יכול להיות שהידית טיפה גדולה, אז תעשו פחות. אורך טיפה יותר קטן. כוס חמודה. All right. Bye לכולם. I came to you.